מאוד, השר, לאחר שיבחר לראשות העיר בעזרת השם, השר יבוא לפה לסיור, נבקש ממנו שייתן את כל כובד משקלו לסייע לנו. בהחלט, אתה זוכר שעבדנו ביחד ועבדת איתי, תכננו את הדברים. חלק כבר ביצענו, מבצעים, אנחנו נשחרר את העיר הזאת, נפתח אותה, נאפשר בנייה, עסקים, יכולים לעשות כאן את כביש 200, הרבה מאוד דברים שאנחנו הולכים להשקיע כאן מיליארדים עכשיו בעיר הזאת, בעיר ובסביבותיה, להפוך אותה לעיר, אחת הערים המחוברות ביותר בארץ. אני בטוח שאתה בתור ראש עיר יודע לקחת את החיבורים האלה ולהרים כאן עיר חזקה בין הטובות בארץ. תושבי רמלה היקרים, אני פונה אליכם לבחור במיכאל וידל לראש עיריית רמלה. מיכאל עבד איתי באופן צמוד, פיתחנו את כל התשתיות במדינה, גם ברמלה ובכל האזור. אני בטוח שהוא ירים את העיר הזאת, ידחוף אותה קדימה ויהפוך אותה לעיר מובילה במדינת ישראל. מדברים על בולדוזר במדינה, צריך בולדוזר כאן ברמלה, ומיכאל יעשה את העבודה. אז אני פונה אליכם, תצביעו למיכאל ותקבלו רמלה חזקה ומתקדמת.